חסד, עולם חסד ייבנה. מה זה חסד? חסד זה דברים שאני לא צריך לעשות אותם. אני עושה אותם מעבר, גמילות חסדים. יש צדקה ויש גמילות חסדים. מה זה צדקה? צדקה אני צריך לתת, צדקה, זה צדק. צדקה מלשון צדק. הבאנו כמה מקומות לפני כמה שבועות, שכל מאיפה שלומדים צדקה זה מצדק. צדק זה צדקה, צדקה מגיע לאדם. אתה צריך לתת לו מדין צדק. אתה צריך לתת צדקה. גמילות חסדים זה משהו אחר. גמילות חסדים, אני לא חייב ממש לעשות את זה, אבל אני גומל חסדים ואני עושה משהו שאני לא צריך לעשות. רבי חיים פינטו היה יושב בבית הדין כל היום, גומל לשבת בבית הדין, הולך לרחוב ומבקש צדקות מאנשים. היו אומרים לו, מה אתה עושה? למה הרב עושה כזה דבר? והיה אומר, ממני מתביישים ויתנו לי, מאנשים אחרים לא מתביישים ולא יתנו להם. והיה הולך מבקש צדקות, אוסף את הכל בתוך מפית, וכל יום שישי השבת היה מחלק את הכל, והיה לכבוד שבת שוטף את המפית, והיה אומר, אני מנקה אותה מכל הלכלוך של העולם הזה. אולי צריך לעשות את זה, אולי מחויב לעשות את זה, אבל זה היה גמילות חסדים, לגמול חסד, להיות אדם שגומל חסדים. צדקה זה בתורת חיוב, אתה חייב לתת, גמילות חסד אתה לא חייב לתת, ואתה עושה דבר שאתה לא חייב לעשות.